תכירו את ה-Blackview MP80, מחשב קטן וגם לא ממש יקר, אבל האם הוא יכול להחליף את המחשב הגדול שלכם? זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לבדוק. Blackview MP80 הוא מחשב קטן מידות, כך שאפשר להניח אותו על שולחן העבודה או לחבר אותו למסך באמצעות הפחית והברגים המצורפים לערכה. הוא נמדד ברוחב ואורך של פחות מ-9 סנטימטרים ומשקלו 214 גרם, וכל החיבורים נמצאים מסביב. זה כולל 3 חיבורי USB 3, סוג יציאות רשת, ואפשר לחבר עליו עד 3 מסכים ברזולוציה של 4K. יש לו גם קישוריות Wi-Fi וחיבור אוזניות, והוא פועל בצורה מאוד שקטה. בתוכו פועל מעבד דור 12 של אינטל, האלדר לייק N95, המגיע עם 4 ליבות עד למהירות שעון של 3.4 גיגה-הרץ, ומשולב עם זיכרון עבודה של 12 או 16 גיגה-בייט, ויחסון פנימי של 256 או חצי טירה-בייט בהתאם לדגם הנרכש. הוא פועל על Windows 11, בה אפשר לעשות כמעט הכל, כשאנחנו אומרים כמעט, זה לא כולל משחקים כמובן. בבדיקות שונות שערכנו עם תוכנות בדיקה וגם בשימוש השוטף מגלים מהר מאוד כי הוא כן מתאים לגלישה באינטרנט או שימוש בתוכנות משרדיות, אבל זה לא מתאים ליישומים גרפיים ומשחקים, כי נתוני הפריימים בשנייה כמעט שאינם רלוונטיים גם אפילו למשחקים בסיסיים. מה שכן, הוא מגיב בזריזות ועולה מהר בהפעלה הראשונית, כאשר אפשר לעבוד איתו כל תוכנה שאינה דורשת ביצועים מאוד מאוד גבוהים, אבל כן הוא מפעיל תוכן ב-4K מתוך סרטונים שהפעלנו ביוטיוב וגם בהזרמת סרטונים מתוך כונני הרשת. לפעמים אמנם יש שהיות קלות, אבל ברוב הפעמים הוא פעל חלק, כך שאפשר להשתמש בו כסטרימר לכל דבר, או אפילו כשרת פלקס או כשרת לבית חכם. Blackview MP80 נמכר בכ-200 דולרים, וזמין לרכישה ישירות באתר החברה, ואת הקישור תמצאו כאן בתיאור של הסרטון.